שלום ילדים, אני רוצה לספר לכם סיפור מאוד מיוחד, סיפור שאני מאוד אוהבת, הדוד חום בא לבקר. אתם רוצים לשמוע? כן! מה? כן! אז זה הסיפור של דניאל, והוא מתחיל בבוקר של יום רגיל. תפקח את העיניים, תתעורר אחת ושתיים, השמש כבר זורחת ותלויה מעל בנחת, על עדן החלון כבר מצייצת לציפור, בוקר טוב דניאל, בוקר אור. תרים את הידיים לתקרה, תמתח ואז תוריד בחזרה, אתה עוד נראה מנומנם, אבל תראה שבגן תהנה עם כולם. אבל אמא, אני לא רוצה... תפקח את העיניים, תתעורר אחת ושתיים, השמש כבר זורחת ותלויה מעל בנחל, על עדן החלון כבר מצייצת לציפור, בוקר טוב דניאל, בוקר אור, בוקר טוב דניאל, נו? בוקר אור. אתמול כשהתעוררתי, הרגשתי משהו מוזר בכל הגוף. אמא נכנסה לחדר שלי ומיד ראתה שמשהו אצלי לא רגיל. היא התקרבה אליי ונשקה אותי במצח, כמו תמיד, ואז אמרה, דניאל, היום אתה נשאר בבית, הדוד חום בא לבקר אותך. דוד חום? שאלתי, מי זה דוד חום? אמא הרגיעה אותי ואמרה, דוד חום נמצא בתוך הגוף ולכן אי אפשר לראות אותו. לפעמים מביא איתו הדוד חום דודים נוספים, כמו הדוד שיעול, הדוד הנזלת, הדוד החולשה, ובקיצור, את כל משפחת שפעת. אתם רוצים להכיר את משפחת שפעת? כן! משפחת שפעת, משפחה משגעת! משפחת שפעת, איזו משפחת? משפחת שפעת. נושרת ושמחה משפחת שפעת, החום שלך עולה עם משפחת שפעת, אתה כנראה חולה. חולה? לא, מה פתאום חולה? חולה זו אני, כן, דודה נזלת, התעוררתי כה בנוזלת, ברוב אבצ'י עדי פוזלת, כן, אם תתעטש אתן כל מה שתבקש. אבצ'י! משפחה כה מאושרת ושמחה, עולה. משפחת שפעת, איזו משפחה? משפחת שפעת, מאושרת ושמחה. משפחת שפעת, החום שלך עולה. עם משפחת שפעת, אתה כנראה חולה. אני חם חם חם, אני לא עת עת עת, אני אש אש אש, אני בועט עת עת. אני חם חם חם, אני לא עת עת עת, אני אש אש אש, אני בועט עת עת. התעוררתי לא מזמן ועכשיו אני כאן, וביחד דניאל נבלה ונשתולל, כי זו ההזדמנות לערוך כאן היכרות, נבלה עד סוף היום, אני הדוד חום. אני חם חם חם, אני לא עת עת עת, אני אש אש אש, אני בועט עת עת. אני חם חם חם, אני לא עת עת עת, אני אש אש אש, אני בועט עת עת. בזכותי אתה תראה, החום עוד יעלה, ואם את מסתפק, תרשה להתפנק, זה יהיה כל כך נעים שתשכח מחברים, וכשהיא גמר היום,
תודה לדוד חום. אני חם חם חם, אני לא את את את, אני אש אש אש, אני בו את את את. אני חם חם חם, אני לא את את את, אני אש אש אש, אני בו את את את. איזה כיף להיות חולה והחום שלי עולה, לא הולך היום לגן לעברי כבר לא מוכן, כי גיליתי עוד חבר, רק היום הוא התעורר, תסתכל לדוד חום, עולה לי חם חם חם, אני לא הת הת הת, אני אש אש אש, אני בועט הת הת. אני חם חם חם, אני לא הת הת הת, אני אש אש אש, אני בועט הת הת. אני חם חם, אני לא הת לא הת, אני אש אני אש, אני בועט. אם כואב לך הראש, אין בכלל ממה לחשוש. אם אתה קצת משתעל, אין סיבה להיבעל. אם האף קצת מטפטף ואתה מרגיש עייף, תמיד תגיד כששואלים, איזה כיף להיות חולים. אבל למה? כי אמא מפנקת קצת יותר, ואבא מהעבודה הביתה ומהר, כי מקבלים מנה כפולה של תשומת לב, בגלל זה להיות חולה אתה אוהב. אתה נשאר בבית, לא הולך לגן, עושה חיים משוגעים ובלגן, כולם רצים ודואגים עם קצת כואב, ובגלל זה להיות חולה אתה אוהב. אני רוצה ללכת לארץ מחלתיה. אם אני קצת מתעטש, אין סיבה להתייאש. אם אני מרגיש חלש, לא צריך לומר נואש. אם סחרחורת מפתיעה, זה ממש דבר נפלא. תמיד אגיד כששואלים, איזה כיף להיות חולים. כי אמא מפנקת קצת יותר, ואבא והעבודה הביתה ומהר, כי מקבלים מנה כפולה של תשומת לב, בגלל זה להיות חולה אני אוהב. אז אני נשאר בבית, לא הולך לגן, עושה חיים משוגעים ובלגן, כולם רצים ודואגים אם קצת כואב, ובגלל זה להיות חולה אני אני אוהב. אחרי ששתיתי מהסירופ, הרגשתי הרבה יותר טוב. בערב נרדמתי מהר, אבל לפני שהלכתי לישון, אמרתי לילה טוב יפה לכל הדודים. מחר, כשאחזור לגן, אספר לכל הילדים על החברים החדשים שלי, על הדוד הנזלת, הדוד כאב ראש, וכמובן, על הדוד חום שבא לבקר. אז אתם רואים ילדים? זה לא כל כך נורא להיות חולים, אבל הכי חשוב להיות... נכון? אז תודה שהקשבתם לסיפור שלי, ובפעם הבאה שהדוד חום יגיע לבקר, אתם כבר יודעים מה לעשות, נכון? כל הכבוד. להתראות. מי זה דוד חום? מי זה דוד חום? דוד חום? מי זה דוד חום בכלל? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום בכלל? דוד חום, מי זה דוד חום? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום?